יותר מששמרו ישראל את השבת, שמרו הם את הסימטריה. הן בלי הסימטריה, מה היינו עושים? איך היינו מכסים את ערוותינו? איך רוחצים היינו בניקיון כפינו ומתרצים לעצמנו שרק השכמנו להרוג את הקמים להורגנו? שמרנו אותה כי בה מצאנו את העוז לבזוז בלי לחוש אשמים. לנשל בלי לחוש רחמים אפילו קצת. מה, יש לנו סימטריה לשמור עוד ממאורעות תרפ"ט? סימטריה. סימטריה של עבד ואדון, של סיכה ובלון, של F-16 ועפיפון. מודים אנחנו לפנייך סימטריה אלוהית על כל חסדייך, על הזכות לחוש התעלות כשהורדנו נבוט על הראש של סעיד מוסא, על ההזדמנות להגשים חלום ועם רדת יום לצאת ולעשות פוגרום, על ששחררת את החיה שיושבת בקרבנו ואנו סוף סוף חופשיים להסתובב חמושים ברחובות ולחלות זעמנו בגויים, לחלות זעמנו בגויים, לחלות זעמנו בגויים. זיכרונות מבית אבא. לשמך נריע סימטריה אדירה ולך נאה להודות על כל הנפלאות, על גזל אדמות, על נכסי נפקדים, על חוק הנכבה וחוק הלאום שהם בכלל סימטריים להדהים, על כל הטוב שעוד תרעיפי על חסידי חשותים שהולכים ומאבדים צלם אנוש. נהלל את שמך ורק את זאת עוד ממך נדרוש. אל תכעסי אם לעתים אנחנו חורגים והורגים איזו משפחה חפה מפשע או איזה אקסטרה ילד ערבי. הלא תדעי, זה לא מכוונות רשע, זה רק מה שנקרא נזק אגבי. יותר מששמרו ישראל לשבת, שמרו הם את הסימטריה והיא שמרה אותם. ובלילות הם ישבו בחדרי מדרגות והעלו לעוד ועוד קורבנות. לילה טוב.